היום לפני 32 שנים צנחנו במיתלה, 200 קילומטר בעורף האויב. גננת טובה יותר חשובה מאלוף. בלי חינוך לעבודה לא יעבדו. בלי חינוך לאהבת מולדת לא יילחמו. בלי רמה גבוהה של השכלה ומוטיבציה לא יישארו כאן. השלטת חוק וסדר היא בידינו, היא באחריותנו, היא מחובתנו. אנחנו יודעים איך לעשות את זה. עובדה שעד הממשלה הזאת אף פעם לא הייתה אינתיפאדה כזאת. אתם רוצים שנצא מפה, אנחנו מעניקים שורשים. אנחנו מקימים יישובים. אנחנו מחזקים יישובים קיימים. אותנו מהארץ הזאת לא תוציאו. לא מהשטחים ולא משום מקום אחר. הממשלה הזאת, בארבע שנים, בעצם התפקוד הלקוי שלה, גרמה לכך שכושר ההרתעה שלנו ירד נמוך מאוד, וזה מקרב מלחמה יותר מכל דבר אחר. מדינת ישראל וכל אחד מאיתנו ניצבים על שפת התהום. במי תבחר? במי שהביא אותנו למצב הזה, או בצומת שמציעה רעיונות גדולים, אנשים טובים ואמינים, סגנון ישר, ישיר, בוטח, צודק והוגן ומשוחרר מכל צניעה ואינטרס מפלגתי או אישי. כל הדרכים מובילות לצומת, צומת.